טוב, אז כמעט שבת שלום לכולם. ויש שני מפתחות, שני סלעים, שתיים כאלה שיכולים לעזור לי ולכם, לכם ולי, להרבה מאוד דברים בחיים שאנחנו רואים מתוך פרשה, פרשת יתרו. ואיך זה קשור אליי, קודם כל מהסיפור האישי שלי, בתור בעל עסק שמעביר הרצאות ורוצה גם להתפרנס בכבוד, לקחתי עצמי בהתחלה הרבה מאוד עומס. ניסיתי לעשות הכל לבד. יצא שהפסדתי המון כספים, ויצא ש... איך אומרים, מאוד מאוד הייתי מאוד מאוד מפוזר ולא מדויק. לכן התחלתי לפרוס זרועות, ללכת לאנשים יכולים שיכולים לעזור לי. זה בדיוק מה שיתרו יעץ למשה רבנו. כשהוא שמע שלמשה רבנו יש הרבה עומס, והוא לא יכול כבר להניג את כל העם לבדו, מה לא עושים לעצמך? שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות, כדי שתקל על עצמך. מאותו זמן, משה רבנו, רק שהיו בעיות מאוד מאוד גדולות, ניגשו אליו. ועל המפתח השני, היהלום השני, הסלע השני, שיכול לעזור לנו, בעשרת הדיברות, הם מלאים בעשרה יהלומים, עשרה קווים מנחים איך לחיות טוב יותר ולעשות דברים שיקדמו אותנו והביאו אותנו להיות אנשים הרבה יותר טובים, הרבה יותר איכותיים. אבל מה שאני לוקח, אני זוכר כשהייתי בחתירה בירקון, התכוננתי שנה שלמה בשאיפה להגיע יום אחד לאולימפיאדה. אני זוכר שאמרו לי, תשמע יאיר, אתה יודע, התחרויות הן בשבת, האולימפיאדה, בשביל להגיע לאולימפיאדה חייבים לחלל שבת, חייבים להתחרות בשבת. התחלתי לחשוב עם עצמי, רגע, אם יש כמו בקבוק שמורידים לו את הגבולות שלו, הוא מאבד את המהות שלו כבקבוק, כוס, אתה מוריד את הגבולות שלה, היא מאבדת את המהות שלה ככוס, ככה הבנתי שכל אדם ואדם, ברגע שהוא מוריד את הגבולות שלו, הוא מאבד את המהות שלו כבן אדם. חברים יקרים, השבת הקדושה, גם אם קצת קשה לכם, קצת, גם אם קצת מאתגר אתכם, בואו תקחו על עצמכם עוד פיפס, עוד משהו קטן לקראת השבת, ובעזרת השם בורא מחלחל וימשוך וימגנט לחייכם שפע גדול, שיהיה לכם שבת שלום ומבורך, שנזכה לעלות ולהתקדם כל הזמן, כל רגע בחיינו.